לכל התערוכה הנהדרת הזאת. יש פה התעלות על כל מי שקלה פה במקום הזה, ואנחנו מעולה לעולה, כוחנו עולה. אנחנו משפרים. אני לא אמנות לא לדבר, כי יש לנו כאן מרצה, יחס ברצינות. אני רק רוצה לברך פה את כל האנשים, בראש ובראשונה את עמי סינה, שיש לנו שיחות וקצת ויכוחים על עקרונות ושאלות ואיך ומה, אבל את רוצה נהדרת, ואני לא יודעת על מה שקורה כאן. סגל, גם לציירים ולפעילות הנהדרת גם לפני ובטח אחרי השיפוץ. לאוצרת, תמי סינר שתרחה ימים כלילות, בחרה עבודות ומתוכם בררה את אלה שמתאימות לתערוכה הנוכחית. כך שאם יש איזו עבודה שלא תלויה, לא התקבלה, זה לא כי היא לא טובה, היא לא רואה, אלא פשוט לצרכים שלה, כאילו רחוק מדי, במירום מוסבוש מהמאה ה-16, וכולם מכירים את היצירות שלו, ומי שלא מכיר, הוא היה אחד הראשונים שצייר דגים מעופפים, כלומר ניתק את בעלי החיים מההקשר היומיומי שלהם, ונתן להם חופש נשימה בחלל, שילב דברים לא שגרתיים, צייר את גן התענוגות. אם נעשה קפיצה ענקית קדימה, נגיע לארצ'יבולדו במאה ה-16, שחלק מהמציירים מושפעים ממנו, מי שלא מכיר אפשר לחפש היום באינטרנט, אומן שצייר למשל את עונות השנה על ידי אלמנטים שמתאימים להם מטאפיזי, עם אומנים שהושפעו אולי מג'ורג'ו דה קיריקו, אבל כמו שיש לעיתים יריבויות בין אומנים, לא הסכימו לקבל אותו לקבוצה שלהם. הזכרתי פה כמה שמות שפשוט כגריין מחפש בבית. אם נעבור דרך זה לתנועה הידועה יותר, התנועה הסוריאליסטית שהיא בעצם המשך של הדאדה, אנחנו מכירים שתי קבוצות, תת קבוצות בתוך הקבוצה הסוריאליסטית. הקבוצה של דלי, שמציירים, אנשים שמציירים מאוד מדויק, ויש פה כמה אנשים, כמה אומנים בתערוכה הזאת שמציירים בפרטי פרטים מאוד מדויק ומתאימים לסוג הזה של הסוריאליזם שנקרא סוריאליזם וריסטי, וריזם אמת. ואני מתכוונת בין היתר מהאומנים החדשים האוורד פוקס ומהאומנים הוותיקים, הבעלה של לידיה יריות אלרון המקסימה, ברוך אלרון ומנדי סל, שהם יותר מתאימים לקטגוריה הזאת בדיוק ביכולת העבודה, כאשר כל אחד מביע את הווריאציה שלו, ובשיח הגלריה שיערך בסיום התערוכה אני אתייחס לכמה שאפשר לרוב האומנים המציגים כאן. הרבה פעמים אנשים שואלים את עצמם מה זה יפה. אז א', יפה זה סובייקטיבי, ולא ניכנס כאן לפילוסופיות בשתי דקות שיש לי, אבל גם יפה חיוב להיות מעוות, והשילובים הלא שגרתיים הוא הביא דוגמה של חיבור של מכונת תפירה ומסבירה על שולחן הניתוחים. כלומר, מיזוג של דברים שאין שום היגיון, כלומר אין פונקציונליות, יש פשוט שילובים אסתטיים או שילובים שמתאימים לרוח היצירה של האומן או למה שהוא רצה להביע. וזה הדבר הטוב באומנות בכלל ובאומנות סוריאליסט בפרט, שיש חופש. האומן לא נתון לחוקים. במציאות הרגילה יש לנו חוקים, יש לנו זמן, וזמן הוא אחד הנושאים שהרבה מאוד מהאומנים מתעסקים איתם. אם בפן הביוגרפיה האישי, ילדות, בגרות, אם בדברים שלא יכולים להיות בזמן הרגיל, יש דבר שנקרא זמן אומנות. זמן אומנות לא מודדים בשעון, זמן אומנות יכול להימשך שנים, והסוריאליסטים בכלל מדברים על עולם התת-מודע שבא לידי ביטוי או על אסוציאציות חופשיות, והם באים לידי ביטוי בעיקר בעולם החלום, ולכן הם מתארים הרבה פעמים את החלומות שלהם. כל הזה שאני מתרגשת מאוד מאוד מאוד. רציתי רק להסביר דבר קטן, שהסיבה שאני בוחרת תמיד נושאים לא שגרתיים ולא רגילים כמו סוריאליזם, אני פשוט מאוד אוהבת אומנות שאנשים, אני נהנית לראות אתכם בקהל עומד בתערוכה כמו שיש פה ובכל תערוכות אחרות שיש בבית הזה. אני חושבת שבזה צריך להתראות.